שלום, אני גיורא. אם יש כאן מישהו בעולם שלא יודע, אז אני רוסי. מי עוד רוסי פה? מה שמך? נטלי, אני צריך יוליה ומעלה. יש כאן? פאשה. לא שם של כלב, שם של רוסי. לרוסים לא קר, זה מדהים הדבר הזה. לאבא שלי לא קר, אני אספר לכם את זה ממקור ראשון. אבא שלי, בחורף האחרון היה את הסופה הזאת. אני מתקשר אליו ואני אומר לו, אבא, נעלת את הבית? אני אדבר איתך שאני אחזור מהים. רוסים לא מתגרשים, זה קטע. ההורים שלי נשואים 35 שנה לא באושר ולא באושר. אמא שלי לא אוהבת אותו, באמת היא לא אוהבת אותו. אני בא אליה, אני אומר לה, אמא, למה את לא מתגרשת מאבא? למה? שיסבול. והוא סובל. אני חייב לספר לכם סיפור. לא מזמן יצאתי בחורה מסורתית שומרת שבת והכל, אמרתי איך אני אביא אותו הביתה להורים, היא תראה מה הולך שם, היא תזרוק אותי אחרי דקה. באתי לאבא שלי, אמרתי לו, אני מתחנן, בוא נעשה ארוחת שישי כמו שצריך. אבא שלי התלהב, היא באה אליי, אבא שלי שם כיפה, אמא שלי שמה כיפה. שמנו כיפה לכלב, לאנטיוכוס, החזיר, מחמד, לדג, זהב. אבא שלי בא לעשות בשביל הקידוש, אין לו באמת מושג, יצא לו משהו מצחיק כזה. הבה נברק, יא דווי. ברוך אתה, היי. אלוקינו מלך עולמות. יוצא לו לקט של כל החגים. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק לראש ולא לזנב, כי הלילה הזה כולו מרור. חג אסיף שמח, גמר חתימה טובה לכולם. אללהו אכבר. בירושלים הבנויה. רוסים זה עם שלא מחרטט, אתם מכירים את זה? רוסים לא מחרטטים אותך. כל בחורה פה שיצאה לדייט עם רוסי יודעת, את מגיעה לדייט עם רוסי, הוא רואה אותך, אומר לך את האמת, ככה נראית בחיים, בתמונות יותר יפה, אין צורך לבזבז את הערב. רוסי מעביר בחורות בטינדר ושולח להם ביקורת, את מכוערת, את פוזלת, אצלך סוודר לא במודה. אם רוסי אמר סוודר לא במודה, הסוודר לא במודה. איפה אנחנו נתקלים בזה פעם ראשונה בחיים? בקבלת הורים, נכון? תמיד יש איזה מורה למתמטיקה, ליליה, יושבת, אין שקרים, אתה נכנס עם האבא, אין לילד, יש פוטנציאל, כל האמת בפנים. בואו שבו, הילד זבל, לא יצא ממנו כלום. אסור לשרוק בבית של רוסים, אתם יודעים את זה? אבא שלי פדנט לזה, זה הדבר הכי חשוב לו בעולם. אני רק מבחין את הפה לשריקה, לא לשרוק! בא לה עם הקלצ'ניקוב מהחדר, אתה רציני עוד פעם יראה בך? לא לשרוק, אני כבר לא גר עם ההורים, אני שורק אצלי בבית, הוא מתקשר אליי, אני אמרתי לך לא לשרוק. איך אתה יודע ששרקתי? יש לי אפליקציה. קוראים לזה השרקת וגם ירשת. שימו לב לאמונה התפלה הכי מוזרה של רוסים. רוסים, אני צריך את עזרתכם בנושא הזה. משפחה רוסית, לפני שהיא יוצאת לטיול, כולם צריכים לשבת. אני יודע, זה לא ברור, יש כאן פרצופים עמומים, אני אסביר. בואו נעשה אילוסטרציה, כל המשפחה מוכנה לצאת? יופי, הכל מוכן, כולם ארזו, כולם מוכנים? בוא נשב. נגד עין הרע. עין של מי? לאן העין? אתה יושב. אמא, מה קורה? לשבת. אתה פותח תפילת הדרך, כתוב לך, עזוב. אמא, המטוס מחכה. לא תשב, לא יהיה כיף. גם ככה לא כיף, אני טס איתך. אסור אם יצאת מפתח הבית, אסור לחזור. אבל שוב, לא בקטנה. אסור לחזור. שכחת את הילד, שהילד ימות. חברים יקרים, תודה רבה רבה לכם. אני הייתי גיורא זיגר, אני עם הקהל הכי טוב בעולם.